שיחו בכל נפלאותיו. צדיקים שעוסקים בתורה, השם מגלה להם כוחות עצומים, דברים נוראיים. הרב יהושע משה, עליו השלום, מרבני בבל הגדולים, היה רבה שגבעתיים אחר כך כאן, סיפרו סיפור ממקור ראשון. הוא למד בעיראק עם חבר שלו, קוראו לו חכם אליה חבא. למדו שתיהם יחד בישיבה, ואז קיבלו צו גיוס לצבא הטורקי. ציור, בני 16, גיוס. הלכו להתגייס לצבא. רוצים ללמוד תורה. ללמוד תורה רוצים. ולומדים. אבל ברחו מעיראק. היה הגאון, מודפתי עליו השלום, שהיה תלמיד של רבי נשחי, היה לו דירת קיץ בבצרה. באו אליו. אמר להם, בואו אליי, פה נשב נלמד. עזבו אותם. אז אחרי משה, המשה הלך, הוא בחברות שלו, לעיראק, מעיראק לבצרה, שמה לשבת, ללמוד, לסערה, ללמוד, ללמוד. למדו. שבוע, שבועיים, חודש. פתאום קיבלו מידע. הצבא גילו שהם נמצאים פה, ומחפשים אותם. נכנסו קבוצה, מתקרבים לבית שלהם. מה עושים עכשיו? תפסו אותם, זה בעיה. הוא דפתח עליו השלום, תראו מה זה גדולי ישראל. מה, אל תפחדו. אני פה אתכם ביחד. תעלו לקומה השנייה, היה לו קומה שניית חדר. חדר, בקומה השנייה, תשבו פה, ספרים לידכם. הביא להם ספר קטן, שהוא כתב אותו, לידם. תשבו פה, אל תפחדו. הם יושבים. מקטרים את הדירה של הרב, נכנסו, הרב יצא, מה אתם צריכים? אמר, יש קצין אחת ככה, רציני. אמר, שמענו פה, יש פה שתי עריקים. מה שמעתם פה? נמצאים פה אצלך שתי בחורים עריקים מהצבא, הם בחיפוש. אמר, אין לי פה אף אחד כלום. לא נעשה חיפוש. פעק עליהם, לא עזר כלום. חסו. עשו במרתף, אין כלום דבר. קומה ראשונה מחפשים, אין שום דבר. עולים לקומה השנייה לחדר. חדר אחד, חדר לא גדול. עולה המפקד למעלה, הם רואים מולו נמצאים. נכנס, מסתכל בחדר, שמאל לימינה, נמצאו לידו, לומדים, מול הראש שלו. ירד בחזרה, אני מתנצל, אני מדע שגוי. אומר לו הרב, בוא הנה, לא עושים צחוק ממני, תחתום לי עכשיו, בוא, שבאת וחיפשת, לא ראית אף אחד פה. חתם לו כמה חתימות והלך. אמר בשביל משה, אמר, ירדנו למטה, אמר, כבוד הרב, מה עשית? מה עשית, כבוד? איך הצלחת? אמר, מה? מי הם בכלל? אם אתם עוסקים בתורה, יושבים לומדים, מי יראה אתכם אפילו? אתם פחדים מישהו? נכנס לחדר, מולם, לא רואה שום דבר. עיניים להם לא יראו. ככה גדולי ישראל ידעו למסור נפשם. בשביל משה עליו השלום, היה חבר ספר קצה ימין, היה שוחט גדול, מופלג בהלכה, יראי שמיים גדול, ככה זכה להגיע לכל. יהי רצון, זכות הרבי שואמו שתגן עלינו, ועל כל ישראל אחינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.